היי אנשים, מה המצב? הגעתם למדריך הראשון שלי בערוץ, והוא מסביר איך מורידים Cinema 4D. בדיסקריפשן יש לכם את הקישור להורדה למדיופייר, תלחצו פה לכפתור הירוק וזה יוריד לכם. מה שאתם תקבלו בהורדה זה קובץ של RAR. כמו שאתם רואים פה בהערות, תקרא אחר ההוראות המוצגות בקובץ הטקסט שבתיקייה. מתכוונים לתיקייה שפה. תלחצו על כפתור אשף ואז פיניש. אחרי שתיכנסו לתיקייה היו לכם ככה שני קבצים, זה 64 ביט וזה לדעתי 32. פה רשום לכם קראו אותי, חשוב מאוד להשלמת ההורדה. עכשיו, מה שרשום פה זה שאתם תיכנסו לסינימה 4D, זה ירשום לכם missing serial, ואז זה ייכנס לכם למקום כזה שהוא מבקש ממך את הפרטים, את השם, את המדינה. אתם יכולים סתם לחרטט, אתם לא חייבים לרשום באמת את הפרטים. מתחת לסעיפים יש לכם מן סעיף כזה גדול, אז אתם צריכים להעתיק את שני הסריאלים האלה ולהדביק. חשוב מאוד שתעתיקו איזה ראשון, ומתחת לזה תעתיקו את השני. אחרי שסיימתם להדביק את הסריאלים, זה ייכנס לכם לתוכנה, וגם אחרי זה יפתח מעין updater אונליין, אתם יכולים לצאת מזה. וזהו, זה בעצם המדריך הקצר שמסביר איך להוריד Cinema 4D. אני מאוד מקווה שעזרתי לכם, אז יאללה ביי.